טובות השלוש מינה אחת. הטריילר החדש של המרוולס הגיע ואני כל כך מאוכזב. אז אנגרי ג'י בשכונה הולך לתת לכם בראש, חושבים שנתרגש מזבל מוגש כבריאות. אני עם פן עם צדק בנשמה, מה קרה? אכזבה, רוצים דף חדש, מה קיבלנו פנטומניה? למרות שאנקדוטה, הטריילר החדש של פלישה סודית מדהים. מרגיש כמו סדרת בלשים בוגרת שמתמקדת בכתיבת דמויות עמוקות, שהמתח והאיפוק לוקח את הצחוקים והסי-ג'י. אבל יותר כיף להיות בדארק סייד. אז בואו נדבר על מה שהולך להיות, יכול להיות, האסון הכלכלי הראשון של קווין פייגי, המרוולס. כבר דיברנו על זה שמרוול קצת בצרות, כולנו מרגישים שיש בעיית איכות קשה, וגם כשיש איכות, כמו למשל אדום האש או אנדור שזה מושלם, אנשים כבר לא רוצים לראות כי הם סקפטים. דיסני פלוס לראשונה הפסידו מנויים ברבעון הראשון של 23, פיתרו את בוב צ'פק, הבוס הגדול, והחזירו את בוב אייגר מהפנסיה, ויקטוריה אלונזו עזבה את מרוול. מי שלא מכיר אותה, היא אחראית על הפוסט פרודקשן והאפקטים, והיא השנייה לקווין פייגי, כלומר לפטר אותה זה ממש יריית הזרה לפייגי. אגב, גם היא, כמו בוב צ'ייפק, פוטרה בין לילה, היא לא חפפה אף אחד, נעשה פה משהו מאוד אגרוסיבי. בואו נגיד שאם נציץ לתוך הטירה הקסומה, הולך שם משחקי הכס. אבל אתם צריכים להבין משהו, שכל הפייז הרביעי, או אפילו עכשיו תחילת החמישי, גם אם הם מבינים שהצופים לא מרוצים, הם לא יכולים עדיין לשנות אותו. מה שאנחנו רואים עכשיו זה כסף שכבר בוזבז, גם אם הם מחליטים לשבור לכיוון אחר, אנחנו נראה את הכיוון החדש הזה רק עוד שנתיים. אין להם באמת יכולת לקרוא את התלונות של הקהל מהפייז הרביעי ולשנות כיוון עכשיו במרוולס. כאילו הם ניסו ודחו כמה וכמה פעמים ועשו רישוטינג, אבל למרות זאת קבלו איזה טריילר צ'קמק הביאו לנו. בייחוד סדרה של דיסני פלוס. אגב, זה שוט שהם לקחו ממיס מרוול בדיסני פלוס. מדוע? המדים של קמאלה בסרט הזה נראים כמו הזמנת אלי אקספרס Gone Wrong. ועזבו שהטריילר מזעזע, אף אחד לא רוצה את הסרט הזה. אמת, קפטן מרוול הכניס ארגזים של כסף, אבל אל תשכחו שהוא היה בין שני הסרטים הכי סטייל של ה-MCU, הייפ היה מנת חלקנו. וגם היינו סקרנים, מי זו הדמות הכי חזקה ב-MCU? ידענו שהיא תסתובב עם פרצוף תחת ותכניס אנרגיות שליליות לכולם. I did my stunts because I thought that that's what everyone did, and then... Tom Cruise, are you? No, I'll be the first me, not the next Tom Cruise, thank you very much. Wow. ידענו שיבזו את אנט בנינג, ידענו שיהרסו את הצלקת של ניק פיורי. רחמים לא ידע. אז למרות ההכנסות, הם הבינו שמה שהיה בתכנון, קפטן מרוול 2, הולך להיות פלופ. אז הם הפכו את הסרט למרוולס והוא בכלל לא מתמקד בקרול. אז היום אנחנו נפרק את הטריילר, ננסה להבין מה הולך שם וכל מיני כאלה, אבל לפני כן אני צריך לזון את צאצאיי. ועל כן יש ספונסר לפרק. ה-VPN של סרפשארק. אז לפני הכל בואו נסביר מהו VPN. VPN זה רשת תיבות של Virtual Private Network. כשאתם באינטרנט אתם בטוחים שזה אתם והנייד שלכם, נכון? אבל לא, לא, לא. אתם די חשופים שם לעוגיות, פריצות, האקרים, או סתם רוצים להיכנס להוריד סרט, פתאום אתם מוצאים את עצמכם באתר. אז ה-VPN של סרפשארק יוצר מנהרה שמצפינה את המידע שלכם. כלומר, אתם בעצם נהיים שקופים, לא? עכשיו, אם אתם בוחרים סרבר כלשהו מבין ה-3200 שמוצאים לכם, אז אתם בעצם מתחפשים לאנשים ממדינות שונות. למה זה עוזר? למשל, אם אין ספיידרמן בנטפליקס ישראל, אתם משלמים ל-VPN קנדה, והופה! האינטרנט חושב שאתם קנדים. רובנו שוכחים כמה המרשתת זה דבר לא פרטי, ואנחנו עושים שם דברים פרטיים, בואו. עכשיו, יש הרבה חברות VPN ששומרות לכם על הפרטיות, אבל מנגד, בעצם אוספות עליכם מידע, את היסטוריית הבראוזר שלכם ועוד כל מיני דברים. עם סרפשארק זה לא המצב, אתם מוגנים מכל כיוון אפשרי, תקראו את הפוליסי שלהם. סירקו את הקוד או יכנסו ללינק שבפרטים, לתוכנית של שנתיים אתם מקבלים 83% הנחה, יש לזין את הקוד גיללה גולן. ביטול עד 30 יום ואתם מקבלים את הכסף בחזרה. חוזרים למר ולהיות. שוט ראשון של הטיזר טריילר ואנחנו עם תחנת הסייבר. ניק פיורי מופיע ואנחנו כזה ניק פיורי נשמה. אבל אז פותחת את הטריילר מוניקה ולא קפטן מרוול. מי שלא ראה או ראתה וונדה ויז'ן, מוניקה היא סתם אחת שניסתה לחצות את החזה שניסתה לחצות את השדה הזה שוונדה יצרה ופתאום נהיו לה מלא כוחות, אבל היא גם הבת של מריה רמבו, שמי שלא זוכר הייתה חברה של קרול בקפטן מרוול. זוכרים שמוניקה הקטנה עזרה לקרול לבחור צבעים חדשים לחליפה? בקומיקס היא הפכה לסוג של קפטן מרוול 2. יש לה יכולת טלפורט, לזוז במהירות האור, כי היא יכולה להפוך לאור, יש לה בכללי יכולת לשלוט בכל סוג של אנרגיה. ובצבע העיניים שלה מהממת. בסוף של וונדה ויז'ן גייס אותה פיקולו, אז היא הלכה לעבוד עם ניק פיורי שזורק זין בחלל. בחזרה לטריילר ש...
עוד לא התחלנו אותו בכלל. היא הולכת לחקור איזה פורטל, כאן אנחנו רואים אותו מרחוק. מזכיר לכם שפורטלים ב-MCU נראים כמו חדר גיימינג. כאן יש לה חליפת חלל, כי כנראה היא עוד לא גילתה את רוב הכוחות שלה. שם איתכם כסף עכשיו, שבסצנה הזאת היא לומדת לעוף פעם ראשונה. אז היא עם חליפת חלל בוחנת את הפורטל, ומכיוון שיש לה הרבה ניסיון עם פורטלים, היא עושה... מה קורה פה? אז היא עפה אחורה ומתחלפת עם קמאלה כאן, שבמקום לשלשל על עצמה מספרת לנו בדיחה, כי זה מארוול. לצופי היקרים שלא ראו מיס מארוול. קמאלה מוצאת צמיד ששייך לסבתא שלה שהיא יצור מממד האור. לצמיד יש את הכוח של יצור כל אפקט CG גרוע שאתם יכולים לדמיין. למרות שאני לא חושב שזה היה נכון שהיא תגדיל ידיים כמו בקומיקס עם מצב האפקטים כרגע. אז יש בסרט בעצם בעיה כזאת שכל פעם שהן משתמשות בכוחות שלהם הן מתחלפות במקומות, שזה קונספט חמוד, זה מגניב, אפשר לעשות עם זה דברים טובים. אז מוניקה מופיעה באיזה ירח כלשהו במקום קרול, תוקפים אותה, ושנייה אני אוסף פריז פריים, תראו איזה שוט מעפן. איזו דרך עברנו מאז היופי של זה? אז אמרנו קמאלה מופיעה במקום מוניקה, מוניקה במקום קרול, וקרול מופיעה בחדר של קמאלה, שזאת הסצנה האחרונה של הסדרה מיס מארוול. אגב, היא נראית כאן אש, ברבס אותה. מיד אחר כך אנחנו רואים את הנבליה של הסרט, קוראים לה זאווה אשטון. היא אשתו של לוקי. אני מריח קומבינה. פרוטקציה. נפוטיזם. שימו לב שיש לה גם צמיד כמו של קמאלה וגם את הפטיש של רונן. אבל הוא מת, אז כנראה שהיא הרשה את זה במקומו. עכשיו קבלו את הפטיש, אתם קולטים שזה פאקינג קלקר? בואו נשווה את זה לפטיש של רונן. גם ארץ של פטיש אתם זורקים? קחו עוד דוגמה מהשוט טריו שלהם. עזבו שקרול בצד. אבל תראו איזה שוט מכוער. בואו נשווה לנוקמים, או לעידן אלתרמן, מלחמת האינסוף, שומרי הגלקסיה. מה זה בלה זה? אז הרונן מתמוקפת בחבורת קוספליי. כנראה שיש חוק, אני לא באמת יודע, חוק פיג'י כזה, שאומר כאילו שאסור לראות פרצופים של כאלה שהורגים. או שזה בכלל עניין של תקציב, שרוב הדמויות האלה בזמן שהם ילחמו, אז הם בכלל דמויות מופשות לגמרי, ולא רוצים שיראו את הפנים שלהם, כי זה קשה להנפיש פרצוף כזה בסי-ג'י. אז פשוט יוצרים דמויות פשוטות יותר. אלו הסיבות למה יש בכל סרט, כנראה את המיניונים, הדבילים, ללא פנים. ואלו אחלה סיבות, אני זורם איתם. תחסכו על פרצופים, אל תחסכו על תסריט. הלוגו מרוול סטודיו זפוך, כתוב סטודיו מרוולס, ואז הוא מתחלף, שזה נייס. לקף אותה זה קוראים הנסיך יאן, אז יש מצב שזה אלנדל. לפי הקומיק זה מקום שנשים נולדות עם הזכות לבחור את בני הזוג שלהם, זכות שלא ניתנת לגברים. כן, וכל הדיבור בכוכב זה בחרוזים. עכשיו, אם נקשיב לשיר המעולה של הביסטי בויז שיש בטריילר, פלוס השוט הזה, יש אשכרה סיכוי שנקבל בסרט קצת קריוקי! Very good! עכשיו אני יודע שכולכם אומרים, זה הולך להיות קרינג' אחו שרמוטה, ואתם כנראה צודקים, אבל אני מעדיף שהם ילכו למקומות האלה. אם בטריילר הבא אני מגלה שזה פאקינג מחזמר, אני אהיה הראשון לתמוך בסרט הזה. בואו לא נשכח, אני הייתי גם בעד What If, בעד שי-הול כשיצא הטריילר, ובעד מיס מארוול. אני אוהב שמנסים דברים, אני פשוט אוהב ש... עושים את זה טוב. שוט אחרון אנחנו רואים את כל הגיבורות נלחמות נגד הנבליה של הסרט. קרון נלחמת עם נשק, אותו נשק שהיא מחזיקה פה. היא גם טסה איתן ביחד בספינה, לא מסתובבת לבד בגלקסיה. אנחנו למדים מכך שהיא לא יכולה להשתמש בכוחות שלה, כנראה זה כל עניין ההחלפות הזה. פצצה אגב, אני מלכתחילה אמרתי שהיא יותר מדי OP בשביל להשתתף בכל סרט. שוט אחרון אנחנו רואים את הלוגו שמורכב מהאור של קרול, ה-S של קמאלה והלוגו של מוניקה. כן, וגוס החתולה? עשתה סקס. אם נתקרב אליהם טוב טוב ונגדיל, מה רואים? וואלק, ניק פיורי, אתה הרבה זמן בחלל. עד כאן הפרק של היום. אגב, אם אתם עוקבים קבועים שלי ואוהבים אותי, אז תעשו לי טובה. יאד, זום זום. בואו לטיק טוק שלי, אני רוצה להגדיל שם את העוקבים. אתם לא חייבים להיות שם, רק תנו לי שם סאב. תנו לי שם עוקב. תעשו לי ג'סטה, תפרגנו לי, מה קרה? אוהב אתכם, נשתמר.